הג'יפ הזה לא נראה כמו ג'יפ רגיל, כי הוא לא ג'יפ רגיל. הוא הג'יפ המבצעי החדש של צה"ל. ג'יפ בארי. חייב להגיד שהחגורה זה באמת... כמה זמן לוקח לך לחגור? 3 שניות. אין מצב. 3, 4 ו... יאללה, נסענו? בוא נדבר על זה שאתה נוהג באמצע. לא נוהגים ככה בישראל, אתה יודע. מבצעי יותר. כשיש לך שני לוחמים משני הצדדים שיודעים לך לפרוק ולתת מענה של אש. מבחינת צוואי שטח, לרכב יש יותר מקום... בום! לגלגלים יש יותר מקום, כי אין לי פה גז וברקס, אז הגלגלים הם יותר גדולים ויש להם יותר מקום לזוז. נכון. למה קוראים לו בארי? מתחילת המלחמה, כל האמצעי לחימה החדשים שהגיעו לצה"ל נקראים על שם היישובים בדרום. טוב, תן לי נוג. רוצה לנהוג? בוא לנהוג. תן לי יד! מה אתה מצלם? למה אני מסתבך? מה זה כל החסרים האלה? זה ניתוק וחיבור של ה-ABS. אבס, קוביות בבטן. מערכת שמונעת החלקה. גז, ברקס, דרייב, ופשוט נוסעים. על מפלט